אני אקריא לך עכשיו כמה אמירות שאולי תואמות, אולי לא תואמות לאופן שבו אתה חווה בדרך כלל ומתייחס למצפן הרוחני או האלוהי של חייך. איך אתה קורא למצפן הזה או למה שמכוון אותך בחיים הרוחניים שלך? שורש הנשמה. שורש הנשמה. והקשבה עמוקה וחדה למה שמאותת לי בפנים. יש איזה מצפן עמוק מאוד שהוא עובד מאז שבאתי לעולם, והוא מסמן לי כיוונים. איתו אני מתכתב כל הזמן. אני בודק את עצמי לאור המצפן הזה. אני אדם שמתייעץ המון. מתייעץ המון על כל דבר, אני לא אדם בטוח בעצמי. אבל קודם כל, אני מתייעץ עם שורש הנשמה. אם זה מתאים או לא מתאים. יש תרבות בעולם הדתי שרוצים הסכמות לספרים. אני קראתי ספרים ואמרתי, יש לי הסכמה. הלב שלי מסכים. זה שמישהו אחר יכתוב שהוא מסכים, לא עושה לי כלום. כבר, אוקיי, לא מסכים או לא מסכים, מה זה משנה. כן. אם אני מסכים במובן העמוק של הסכמה, אז זה טוב לי. אם יש משהו שאני לא מסכים איתו, אני עושה דברים מזויפים, או לא מדויקים לי, משהו כזה, זה נורא ואיום. זו הנקודה היחידה שמעניינת אותי. שאני מסכים מה שאני עושה. בדברים קטנים או גדולים, לא משנה. אמירה הראשונה היא, אני מרגיש ששורש הנשמה מנחה אותי בחיי. כן, לחלוטין כן. זה ממש באופן מאוד ברור, זה כאילו הארדקור, זה הדבר הבסיסי ביותר שבו אני הולך. זה המקום שנותן לי תחושת ביטחון ויציבות. אין שום דבר אחר שמחוץ לי שאני בוטח בו. אני למשל לרופא, זה היה בעבר. אחרי להתייעצות אפילו חמורה יחסית, זה קיבל החלטה. ואני מרגיש שהרופא שעם כל גדולתו וכל זה שהוא אדם בעל שום קומה, הוא מזייף. לא מאמין לו. אז אני מחליט איך שאני מרגיש ואיך שהוא אומר. ואני גם מקבל החלטות בהתאם ללב שלי. אף פעם לא הצטערתי על זה. אף פעם לא הצטערתי על זה. זה סיפור שאני לא יודע, אנחנו נתייעץ הרבה שנים על איזשהו ניתוח, כן או לא וככה, והוא אמר, אני הבנתי גם למה הוא אמר את זה, לא יפה לדבר דברים כאלה, אבל הבנתי שזה, הוא לא דיבר אמת. ואיך אתה יודע, אתה לא רופא, אתה לא בעל ניסיון, איפה אתה יודע? הלב שלי אמר לו. אתה מוצא שזה מתחזק עם הזמן? כן, בהחלט כן. מה מחזק את זה? אולי הגיל, אולי הבשלה פנימית, אולי הניסיון של לתת, יש איזה מין הצלחות מצטברות, זה לא הצלחות, אבל יש אדם שהולך בדרך, אני כבר לא ילד. קצת זה כן ממך, אבל לא הרבה, אני חושב. בגילי המופלג, שנער הייתי, גם זקנתי וסרתי, אני כבר צברתי ניסיון. כן. ואני רואה לאורך כל השנים שיש לי סוג של סייעתא דשמיא. סוג של, אני לא יודע במה אני זוכה, אבל אני רואה שאני הולך בדרך שיש לה, אין מדדים, זה לא הצלחה, אבל ההצלחה היא מגונה בעיניי, אבל למה זה לא מצליחים? אני שואל אותך שאלה שנובעת מתוך ההתנסות חיים שלי. אתה מוצא שמתוך טעויות וסטיות מהדרך הזאת המדויקת, שהסטיות דווקא מחדדות את הדיוק? אין ספק, אין ספק. היו לי גם רגעים שאני זוכרת, אפילו זוכר בחדות, שהלכתי ועשיתי מה שכולם עושים. ובשלב מסוים זה התחיל לחנוק אותי. כן. ואז אמרתי, עד כאן. אני זוכר רגעים כאלה. למשל, סיפור קצת מחוייך שקראתי עוד בספר שלי, נגיע בשפת הלב. הייתה לי ספרייה ענקית. כשהגעתי לבית אל עשרות שנים, הייתה ספרייה ענקית. בשלב מסוים הרגשתי שאני חייב להשליך את הספרים. להשליך אותם.
והשלחתי 17 קרטונים של ספרים. וואו. כן. הרבה. זה הרבה מאוד. כן. כל ספר יש לו ביוגרפיה, יש לו מתי קניתי אותו. החלטתי שאני משאיר את הספרים. משאיר לי פה משהו, רק קצת מיניאטורה של מה שהיה במקור. ומה היה הדבר הזה? כי אני מרגיש שההשלכה הזאת שחררה אותי ממטען חורג. אני לא לוקח אותו יותר. זה מיס על הגב שלי. אני מסתכל על הנשמה שלי. כי אדם לא יכול... אני עד עכשיו, הספרים בנו אותי, ועכשיו אני כותב את הספרים. כן. אני כותב ספרים. נפלא. וזה עבד. פשוט עבד.